קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכיף. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. להמשיך לו להכבילה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי בלתן, ואבירם בן אליאב ואון בן פרץ בני ראובן, ויקומו לפני משה ואנשים בני ישראל 52 נשיאי עדה קוראים להם אנשי שם. ויקלו על משה ועל אהרון ואמרו אליהם, רב לכם כי כל העדה כל הם קדושים בתוכם אדוני, ומדוע תנשאו על קהל אדוני. זה כבר ברוך אתה אדוני נותן התורה. אני מברך אותך ביום המיוחד הזה. היה לך חשוב לעבור את כל הטקס הזה, ואני מאוד מכבד את זה. למדת, התעניינת, קראת, אתה ילד מאוד סקרן, ואני מעריך את הפתיחות שלך לכל הנושא הזה, ואני מאחל לך שתמשיך לשמור על הסקרנות הזאת והפתיחות הזאת וכל הדברים האלה. אתה ילד מאמן, ואני ואמא מאוד מאוד גאים לך. ניסיתי מאוד להילחם ברוחות, לא סיפרתי לך כמה ניתקתי את עצמי מהרוב, אך בתוך המציאות חטפתי ג'ננה. אדם צריך שתהיה לו מילה, קצת מקום בעולם, אבל לא נשכחת, וכל אמיתי לתפילה, ורגע מושלם לתת ולקחת, ולא לפחד מהפחד. ניסיתי לצוף יחסי אהבה, זה משחק מלוכלך קצת. מציפור שוב למדתי לעוף, לנחות בשלווה, לא ליפול על התחת. אדם צריך שתהיה לו מילה, קצת מקום בעולם, אהבה לא נשכחת, וכל אמיתי לתפילה, ורגע מושלם כדי לתת ולקחת, ולא לפחד מהפחד.